שער. מה שמאוד מיוחד בים האדום זה שדבר ראשון אפשר לצלול פה כל השנה. אם אתה רואה קירות תלולים כאלה שיש עליהם ערמות של דגים ולהקות וחיות של אלמוגים, כל הריף בעצם חי ביחד. אתה מסתכל במבט אחד ואתה מרגיש שאתה באקווריום. אני מעיין. מדריכת צלילה בווילד דייב, שזה חברה לטיולי צלילה בארץ ובעולם. ומה שאנחנו עושים פה זה ספארי צלילה, ואנחנו באמצע השמורה של רס מוחמד בסיני. ספארי צלילה זה קודם כל טיול צלילה. קודם כל חופש, נופש, שאנשים מגיעים לפה, עולים על ספינה, ומקבלים את החופשה שלהם, שהיא משלבת גם צלילה וגם מנוחה. בעצם יש לנו סדר יום מאוד מאוד ברור. קמים בבוקר, עושים צלילה, אוכלים משהו, נחים. ואז זה חוזר חזרה. צלילה, ארוחה, מנוחה. וככה עושים בין 3-4 צליות כל יום, כולל צליית לילה. החוויה הזאת של אתה קופץ למים, יוצא החוצה, מתעורר לפינוקים, לארוחות, לנח בין הצלילות, זה פשוט החופשה המושלמת.